שלום לכם, שלום שלומית, שרבית. כמו שאת רואה, יש לנו אורח, אנחנו תכף נציג אותו בהרחבה, מדובר בגיא רילוב, תכף נכיר אותו, ורק נזכיר מה שאמור להיות מובן מאליו, שאנחנו כאן היום לרגל יום מעשים טובים. יום מעשים טובים של עמותת רוח טובה מקבוצת קרן אריסון, שבמהלך כל השנה מחברת בין אנשים שרוצים להתנדב לגופים ועמותות, לפי תחומי עניין, לפי שעות פנה, לפי מקום מגורים. אז יום מעשים טובים זה נהדר, אבל אפשר גם כל השנה. רק נזכיר עוד כמה דברים ששרי אריסון, שיזמה את הרעיון פה לפני 15 שנה, אני לא יודע עד כמה היא כיוונה לשם, אבל זה הצליח, בזכותה היא הרבה יותר מהמשוער. מדובר היום במיליוני אנשים, בהמון מדינות שהצטרפו לרעיון הזה, והיום מעשים טובים הוא איזשהו שיא בעשייה במשך כל השנה, וחלק מה... כשדיברתי עם אורנה יקיר, העורכת שלנו לפני התוכנית, היא אמרה שמעשים טובים יכולים להיות רק, את רואה, רק החיוך שלך, ושל גיא שם למעלה, וכבר... אני רציתי לחייך חיוך קטן, אבל יצא לי צחוק. לא, אבל גם לחייך למישהו, והאיש... עדה לי למה פעם אמר שהאיש עם המבט הכי רציני והעצור מולך, שלא מתייחס אליך, הוא האיש הכי זקוק לחיוך שלך, אז תחייך אליו. טוב, יאללה, בואו נתחיל. גיא רילוב, אני אספר לך והוא ימשיך. שלומית, גיא רילוב הוא חקלאי אורגני, מהטובים שיש בארץ, ואני לא ארחיק לכם, הוא אומר, מהטובים בעולם. הוא נמצא בחוות מקורה, שאת חייבת לבקר שם. איפה זה? זה, תן לנו נוסד, קיבוץ נחשולים מצד שמאל, ימינה, פונים שם קצת עטיפה אחרי כניסה. ליד קרם מערל, דלי. קרם מערל, נושק לקרם. אתה מה צנחנים, אף פעם לא, הניווט אצלכם זה לא היה העסק החזק. אני מתחיל משחייה בים, אז מטפס להר. מצוין. הם נמצאים בתוך הר געש ישן כזה, מין פיסת נוף מופלאה, עם... יש לו מטעים, טוב, תכף נדבר על זה, אבל באמת חקלאי מעל ומעבר ואיש אוהב אדמה. גיא, האם אתה יכול להוסיף למה שאמרת? מה, נראה לי שכל המוסיף במקרה הזה שלך, גוריה. אני אוהב את התשוקה שלך בתיאור, גם של מקורה, למרות שאני נולדתי במקורה דרך אגב, לפני 62 שנה, שהוריי עלו על הקרקע כאן. החווה היא בעצם נמצאת מזרחית למושב כרם מערל. היא עברה גלגולים כאלה ואחרים, אבל בגדול, אני אחרי הצבא חזרתי עם חברה שלי, שהיא כבר אשתי המון שנים, אורנה, והקמנו בעצם משק חקלאי רגיל, לא אורגני. מה יש במשק הזה? אז במשק הזה אנחנו מגדלים מטעים אורגניים, נכון להיום, אבל לפני 40 שנה זה לא היה אורגני. אנחנו מגדלים אבוקדו ואפרסמון והדרים מסוגים שונים וליצ'י, אבל בעיקר אנחנו מגדלים זיתים מהרבה מאוד זנים, גם למאכל, גם לשמן. יש לנו בית בד שאנחנו עושים בו רק את השמן של החווה. זה התעסוקה שלי חודשיים בשנה, אני נמצא בתוך בית הבד. הבן שלי כבר מנהל את המשק החקלאי, אבל דבר אחד אמרתי לו, אין לך סיכוי שתיקח ממני, זה את התקופת זיתים שאני עובד בבית בד. לפעמים עוזר לי קצת עוד מישהו, אבל בגדול התקופה הזאת שאני עם אוזניות, כי יש שם דציבלים גבוהים, בתוך הבית בד מקבל את הזיתים שנמסקו בו. הרגע נקטפו, כן. ועושה מהם שמן, זה כמעט התקופה הכי מדהימה בשנה, מבחינתי האישית, כי גם זה מדיטטיבית לא נורמלי, כי כשאתה נמצא ברעש מטורף ועליך אוזניות, אז קודם כל אתה לא שומע טלפונים, ואתה יכול להיכנס לסוג של ריכוז מדהים, כאילו, זה מדיטציה ברעש מטורף. זה משהו ש... דלי, כדאי לך לנסות אותו פעם. תבוא לעבוד איתי זה יום ותראה איך זה עובד עליך. איך אפשר בשמונים דציבלים לעשות מדיטציה. נראה לי שאתה בן אדם שאולי יוכל לעשות לי סדר בהבדל, מה זה בעצם אורגני?
כאילו, אני כטבעונית מנסה תמיד לקנות הירקות הכי טובים שאני יכולה, וחלק אורגני, וחלק אומרים שזה לא, כן אורגני, לא אורגני. מה בכלל כדאי לקנות אורגני? נגיד בננה שיש לה קליפה, האם זה קריטי, אורגנית או לא אורגנית? לא, לא כך יודעת, אני אשמח אם תסדר לנו קצת הדברים. תראי, בעיניי, ההבדל בין אורגני ללא אורגני, זה לאו דווקא הנושא של כמובן מה שאין או מה שיש, שזה כמובן מותווה בחוק אורגני, שהוא חוק פלילי, ישראלי, נחקק בכנסת, גורמי פיקוח כאלה ואחרים, אבל בעיניי זה הצד הפחות חשוב. בעיניי החקלאות האורגנית, שהתחילה להתפתח, בוא נאמר, בעולם המודרני, אחרי מלחמת העולם השנייה, שהייתה חלק מגל של בעצם הבנה שהדרך שמייצרים מזון בעידן התעשייתי היא כנראה לא הדרך לייצר מזון, כמו שייצרו אותו במשך, אני יודע, המהפכה החקלאית קרתה, יש ויכוח 50-60 אלף שנה, סדר גודל. אז בעצם מה שקרה זה שמלחמת העולם השנייה, מלחמת העולם הראשונה רבויית הכימיקלים, ומלחמת העולם השנייה רבויית הכימיקלים לא פחות, חלק מהם, מה שנקרא, השמידו את העם היהודי, הריאקציה למלחמה הזאת יצרה קבוצות שהתבטאו בעולם בכל מיני דרכים. זאת אומרת, אפילו נגיד הגל של ההיפי בסוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, הוא חלק מהתנועה האורגנית. כי התחילו להבין שהייצור מזון, זה דרך אגב הרבה עוד לפני שהאסון הסביבתי, שהיום אנחנו מבינים לגמרי ש... הדרך לעשות חקלאות היא אחרת, וחקלאות מזיקה, חקלאות כימית מזיקה לסביבה, רק בשביל לתת לך נתון, אני קצת קופץ, אבל לא נורא, ה-30% מגזי החממה היום בעולם, תרומתם מהחקלאות הכימית. 80% מקריטת העצים בעולם היום, לא רק באמזונס, גם באינדונזיה שרוצים לעשות פלם אויל וכל מיני דברים, מקורה בחקלאות. זאת אומרת, החקלאות היום מזיקה לסביבה, בסדרי גודל של התעשייה. אז ההבנה הזאת, בוא נאמר, בתחילת שנות ה-60, שהתחילה בצרפת ובארצות הברית, וקצת באוסטריה, שוויצריה, וזלגה לכל מיני מקומות בעולם, כמובן גם לארץ, עם ההתחלה של העבודה של מריו לוי מקיבוץ דליהו, שהתחיל את החקלאות האורגנית בארץ, היא בעצם הבנה שמשהו מאוד לקוי, בצורה שאנחנו מגדלים את האוכל שלנו. עכשיו, צריך להיות ברור דבר אחד, וזה לא קשור לאורגני, או שזה כן קשור. הנושא של ייצור מזון, זה, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, מהרגע שהפסקנו להיות ציידים ולקטים, אנחנו חייבים חקלאים. עד היום בארוחת צהריים, לא משנה מה אכלת, מישהו בעולם, אני מקווה בשבילך ובשבילנו, שזה מהארץ, ייצר את זה. זאת אומרת, בעצם אין אפשרות היום לעולם המודרני לחיות בלי חקלאות. אני חושב שהיום יש כל מיני מגמות מאוד מעניינות של חקלאות ביתית, ושגידול בבית עצמו, על הגגות, וכל מיני דברים שהמין האנושי מבין שאין לו ברירה ללכת לשם, וטוב שכך, אבל בסופו של דבר, האיש שבלעדיו אין חיים למין האנושי, הוא חקלאי. והשיטה, איך עושים את זה? זה הנקודה. ובעצם, אם אני רוצה לחזור מה זה חקלאות אורגנית לשאלה המקורית שלך, אז בעצם אני חושב שדווקא הצד האתי של החקלאות האורגנית, שהיא מבוססת על 4 עקרונות, שזה בריאות, סביבה, הוגנות ואחריות, שזה לא יהיה לנו זמן להיכנס לתוך זה עמוק, אבל בגדול, בעצם אומרת שהחקלאות זה לא רק פרקטיקה, החקלאות היא גם דרך, והדרך היא דרך אתית, דרך מוסרית, שכשאתה מגדל מזון בצורה נכונה מכל הבחינות, גם לא מרסס אותו בחומרים כימיים, אבל גם משלם לפועלים שלך כמו שצריך, ולא מלין אותם כמו שצריך, ודואג לבעלי החיים שלך, שהפרות שלך, אפילו אם אתה בסופו של היום, או חולב אותם, או בסוף הולך והופך אותם, אוכל אותם, כמו שקרה במין האנושי גם לפני שהייתה חקלאות, בוא נאמר, אז אתה מתנהג אליהם בצורה אתית, אתה לא, ויש עוד דבר משמעותי, אני חושב, בחקלאות האורגנית, מעבר לפרקטיקה של העשה ואל תעשה. אני חושב שהחקלאות האורגנית היא פעם ראשונה מסמנת
שאנחנו חלק מהטבע ואנחנו לא אדוני הטבע. וזה הדבר הגדול. וזה משהו שחקלאים מודרניים לא הבינו אותו, והיום הם מבינים אותו באבו אבוים, מה שנקרא. כי הרעיון הזה, שמופיע בפרק חפבית ובראשית, שרדו בדגת הארץ ובעוף השמיים, והפכו את האדם למין יצור ששולט בטבע, היא הדרך... ומנותק ממנו. סליחה? שולט ומנותק ממנו. כן, היא הדרך לכיליון שלנו, כי מה לעשות? אנחנו חלק מהטבע. וההתנתקות שלנו היא גורמת לזה שבסופו של דבר, אנחנו, הטבע יחזיר לנו מה שנקרא. זאת אומרת, אם אנחנו גורמים היום נזק אדיר לטבע, גם על ידי החקלאות הרגילה, אז בסופו של דבר הטבע הוא חזק מאיתנו, והוא יחלה אותנו. והמחשבה האורגנית, שיש שיאמרו שהיא קצת נאיבית, כן? שאנחנו יכולים לקחת רוורס, ולעשות חקלאות בצורה אחרת, בצורה שמבינה שאנחנו חלק מהמגוון הביולוגי, שאנחנו חייבים לשמר את המגוון הביולוגי, שאנחנו חייבים לשמר את פוריות הקרקע, שאנחנו חייבים להתייחס לעצמנו ולטבע באותם אמות מידה, ואנחנו צריכים לראות גם את הדורות הבאים, ולא רק את המיידי שבעוד שבוע יהיה מלפון, שגידלו אותו עם הורמונים ועם חומר כימי, והסיקו ילדים בני 13 בלי לשלם להם עם שכר. כל הסיפור הזה כולו יוצר סוג של חקלאות אחרת, ואני חושב שבן אדם שקונה אורגני, דיפ דאון הוא צריך לחשוב גם על הערך המוסף שהחקלאות האורגנית נותנת לאוכל שהוא אוכל, ואני חושב שכשאתה אוכל משהו שהוא גדל בחקלאות בת קיימה אורגנית, לא חשוב כרגע, אני לא ניכנס, אני לא חושב שהאורגנית... אני ניכנס, רגע, תעצור לרגע, כי בסוף, או בהתחלה, שלומית שאלה אותך, אני לא נגד, אני רוצה להבין רגע עד הסוף מה זה, ואני רוצה להבין איך אני יודעת אם מה שאני קונה הוא אכן אורגני, איך אני מבדילה בין אורגני ללא אורגני, איפה אני קונה, זאת אומרת, היא דיברה על מהצד התיאורטי שהפלט להציג אותו, לצד הפרקטי, היומיומי, איך אני יודעת? זו הייתה השאלה, בוא תנסה להשיב עליה בקצרה, כי אנחנו רוצים אחר כך לנוע אל נושאים אחרים. זה היום די פשוט במדינת ישראל. מדינת ישראל לקחה, אחרי משבר גוש קטיף, שהיה באמצע שנות ה-90, שהתגלו שם כל מיני ככה וככה, מה שנקרא, בעיקר בחקלאות הייצוא שלהם, שהיה אורגני. אז מדינת ישראל, בעיקר דרך אגב, לא בגלל התושבי ישראל, אלא בגלל האיחוד האירופי, לקחה את הפיקוד על הפיקוח האורגני, כתבה חוק אורגני, שיצא לי להיות שותף לניסוח שלו בזמנו, והקימה גופי פיקוח עם אפשרות ענישה, ובעצם בוא נדבר פרקטית, אני נבחן בדיקה אחת מקיפה בשנה שהיא בדיקת פיקוח, ועוד מספר בדיקות פתע, חלקן דרך אגב לא אצלי, של תוצרת שלי שנמצאת בשווקים, יש תוכנית בדיקות מסודרת של גופי הפיקוח, יש סמלים שהם על המוצרים האורגניים, זה איזו הכי מסובך שיש, בוא נאמר, זה איזו שאנחנו צריכים, אנחנו מנהלים כאן דוקומנטציה מטורפת, וגם צריכים שיהיה עקיבות של המוצר עד לסל האורגני שאת מקבלת, או עד החנות שאת נכנסת אליה וקונה אורגני. קריאת ביניים, את יודעת, גיא דיבר על בדיקות הקצה של התוצרת שלו, ועל ביקור אצלו בחווה, אבל יש דבר, ואנחנו תכף נרחיב על זה, נדבר על אדמה, על אימא האדמה, יש דבר שיש אפשרות, הוא כבר גמר לגדל, שהם באים ולוקחים דגימת קרקע, ובדגימת הקרקע האדמה מספרת להם הכל. האם יש שם שאריות, אין שם שאריות, כשהכל נשכח, אדמה זוכרת. בעצם האורגני זה הדבר הכי מפוקח שיש, כמובן שבשוליים יש זיופים, כמו שיש בכל דבר עלי אדמות, מזייפים עכשיו אפילו תעודה של תו ירוק, זאת אומרת, אנחנו במצב פסיכי מבחינת הזיופים בחיינו, אבל יחסית... מצב הפיקוח הוא הרבה יותר טוב היום. כן, מצב הפיקוח... ואם דליק סיפר לך על האדמה שזוכרת,
אז אני אספר לך דבר מדהים. באדמות אורגניות, אפילו אצלי בחווה, כשגמרנו את ההסבה, התחלנו את ההסבה, חלק מהאורגני זה שאתה 3 שנים מגדל אורגני, אבל התוצרת שלך לא יכולה לחשב כאורגני, מצאו איזשהו, בוא נאמר, איזשהו פשרה של מספר שנים שהאדמה מתנקה. אבל אנחנו גילינו, וגם אצלי במקורה, שעיות של parts per billion, כאילו, זאת אומרת, אין לזה משמעות בריאותית, אבל בכל זאת, של DDT, עכשיו שתביני, במדינת ישראל הפסיקו להשתמש ב-DDT בשנות ה-50, זה אומר שגם 40 שנה אחרי זה האדמה זוכרת, כי החומרים האלה לא מתקלים, זה הבעיה של הכימיה הזאת. וזה משהו שאנחנו מכסים לגוף, כשאנחנו לא צורכים ירקות ופירות אורגניים. רציתי לקחת את זה שנייה קצת למקום אחר, שמחבר אותנו אולי גם למעשים טובים. אני קודם כל ניסיתי לגדל... כל מה שדיברנו מעשים טובים, כל מה שדיברנו זה מעשים טובים. לגמרי, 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 אבל אפילו קשר מיידי יותר. אני יכולה להעיד שגידלתי פה עגבניות, בעציצים ממש מולי בסלון, לא באיזה גינה מפוארת, אלא ממש בתוך הבית. וקודם כל זה תהליך, זה ממש לראות את זה כל יום קצת גדל ולתת לזה מים, והבנות מסתכלות, ואז הן צצות קטנות כאלה חמודות, עגבניות שרי, והן עדיין ירוקות, ואז הן מאדימות, זה ממש תהליך שכיף לעבור ולחוות אותו, אבל הוא מאוד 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 מתמשך בשביל ביס קטן של עגבניית שרי בסלט. אז למדתי מאוד להעריך את העבודה החקלאית ואת כמה זה קשה לעשות את זה, וגם גיליתי, ואני מניחה שרבים אחרים כמוני, במהלך הקורונה, גילו כל מיני קונקשנים לחקלאים שבאופן ישיר התחילו למכור את הסחורה שלהם. הטלפון שלי מלא בכל מיני סוגים של חקלאות, קבוצת חקלאים במודיעין פה, ירוקים מהגלבוע, כל מיני סוגים של אנשים חקלאים, שפשוט משנעים את הסחורה שלהם באופן ישיר לתושבים בערים כאלה או אחרות, ומוכרים להם את זה ישירות. ללא סופרים, ללא עמידה בתור, ללא ברקוד, אלא ממש משהו ישיר בין החקלאי לקונה. ולי אישית זה הרגיש טוב, הרגיש לי שאני עושה משהו... אבל שלומית, קריאת ביניים, תראי. כן. עם כל הכבוד לחקלאים שאת איתם בקשר ויש כבוד, זאת אומרת, חקלאי גם פרוויציונלי... והם אומרים שהם אורגנים, אני מאמינה. עכשיו, אם הוא אומר שהוא אורגני, פשוט תבקשים ממנו פעם אחת לספק, להראות לך תעודה, הוא צריך להראות לך תעודה שהוא נמצא תחת פיקוח. אחרי שתראי את התעודה הזאת, תוכלי להיות שקטה יותר. אם יש לך שאלות, אז תפני לדליק, הוא מכיר את התעודות האלה מצויה. או אליך, נראה לי שגם אתה קצת מבין בתחום. אני רוצה לדבר איתכם, הבטחתי לדבר על אדמה, ואני רוצה שנדבר על אדמה. ואגב, מפתח, לפני שגיא יצעק את זה, אז אני אלחש את זה. יש עכשיו סרט בנטפליקס שנקרא לנשק את האדמה, Kiss the Ground. וזה סרט מאוד מאוד מומלץ בפשטות שלו ובהבנה מיידית ובאמפתיה שהוא יוצר כלפי חקלאות בכלל ואדמה בפרט. צריך להבין שבחקלאות הקונבנציונלית בעצם, אני אגיד באופן גורף, כי זה לא לגמרי מדויק, אבל זה כמעט מדויק. האדמה היא סוג של מצע מת. אתה צריך לגרום למצב ששום דבר לא יגדל שם, ובתוך, אז אתה מדשן את זה בדשן כימי, גם דשן אורגני, לאחרונה הם התחילו להשתמש בדשן אורגני, שעד לפני כמה שנים הם היו צוחקים על החקלאים האורגניים, אז הם בכמויות, ואז אתה מגדל, אבל האדמה היא חסרת חיים, תמשיך מפה גיא. תראו, הבסיס, אני אקח את זה למקום של השוואה בין חקלאות אורגנית לרפואה משלימה. הבסיס לבריאות של צמח הוא בעצם פוריות הקרקע. והמטרה מספר אחת שלנו כחקלאים אורגניים היא להגדיל את פוריות הקרקע. יש לזה המון שיטות, אנחנו משתמשים בקומפוסט, אנחנו זורים קטניות, יש לנו עכשיו במקור השדות מטורפים של טלטן. טלטן זה קטנית, ומה קטנית יודעת לעשות? היא יודעת לעשות דבר. להחדיר חנקן? כן. היא יודעת... לא, היא יודעת לקבע פחמן אטמוספרי, לחנקן אטמוספרי,
בבויות שלה, שבשורשונים, לקחת חנקן אטמוספרי, איך היא עושה את זה? זה מדהים. ואת החנקן הזה, על ידי חיידקים, לא ניכנס לזה, ריזוביום, היא בעצם מקבעת בתוך בויות על השורשים שלה, ומחזירה את זה לצמח, כן? ועל ידי זה כמובן משתמשת בחנקן אטמוספרי, והופכת אותו לדשן טבעי. אז שימי לב שהוא כמעט אירוטי בתיאור שלו, של הבויות. אירוטי לגמרי. עכשיו, הסיפור הזה של ההבנה, שאם יהיה לנו קרקע פוריה, יהיה לנו עץ או שיח בריא, הוא מאוד דומה לראייה של רפואה משלימה, שבעצם אומרת שאם התזונה שלנו, אם אורח החיים שלנו, אם בעצם הקרקע שלנו בתור בני אדם תהיה מנוהלת נכון ותהיה עשירה, אז בסופו של דבר אנחנו נהיה אנשים בריאים. אני לא מתייחס בכלל לצמח מהבחינה הזאת, אני מתייחס רק לקרקע. אני אומר, אני צריך לדאוג שהקרקע הזאת תהיה מלאה שיקויים, תהיה מלאה בצמחים. דליק סיפר על קיס דה גראונד, קיס דה גראונד הוא לא איזה מין סרט רוחני בגובה 30 אלף רגל, הוא בעצם נותן פתרון מעשי לקיבוע פחמן. מה שצמחים יודעים לעשות, הם יודעים לקחת פחמן ולקבע אותו. עכשיו, כשזה שדה מת, אז החנקן משתחרר, כשזה שדה חי שהוא מלא בצמחייה, ומלא בצמחייה שיש לה בסיס של קומפוסט או בסיס של קרקע פוריה, כל הפחמן, הוא פשוט, הצמחים לוקחים פחמן מהאטמוספירה ומכניסים אותו לקרקע וסוגרים אותו. ואפשר היום לפתור את כל בעיית הפחמן בצורה של שינוי החקלאות העולמית. זה בעצם קיס דה גראונד, זה סרט חובה לכל אדם שעתיד כדור הארץ ועתיד האנושות מעניין. בוא נקבע את המשפט שעכשיו גיא רילוב אמר, כי הוא משפט מאוד מאוד חשוב. שבעצם אם היינו עוברים לחקלאות נכונה, לחקלאות שבאה מאהבה, לחקלאות אורגנית, לחקלאות אמיתית שורשית, היינו יכולים לפתור את הבעיה המרכזית שלנו, ובעיקר של בנינו, נכדינו ונינינו, של הפחמן באטמוספירה. האדמה והצמחים יכולים לעשות את זה, יכולים לעשות את זה עבורנו, אם רק ניתן להם את הכלים או נאפשר להם להיות מה שהם באמת. ובנוסף צריך להגיד שאנחנו היום יודעים, למרות שזה איך אומרים, החקלאות הכימית עדיין מסתירה את זה, אבל היא לא תוכל עוד לעשות את זה הרבה זמן, שחלק גדול מבעיות האקוטיות שלנו, מחלות הקטלניות ביותר, לא קורונה, כן? הם בעצם תוצר של התעשייה הכימית שמזינה את החקלאות הכימית, אם זה זרחנים, אורגני, דרך אגב זרחן אורגני זה לא אורגני, זה רעל נוראי. אם זה דשנים שיש בהם חנקיות וניטריטים ניטרטים, כותלי עשבים שיש בהם הורמונים, היום הרי מונסנטו, חקלאי אמריקאי הצליח להשיג איזה 80 מיליון דולר פיצויים על זה שהוא חטף סרטן משימוש בחומר שנקרא ראונדאפ, שעדיין בישראל מאושר. משתמשים בו בכל עיר בישראל, משתמשים בו בחוצות העיר. אנחנו מגיעים אחת הערים, וכרגע המכשול העיקרי שלנו, שהם צריכים, כדי שעיר תהפוך לאורגנית, אז כל הטיפול והצומח שם צריך להפוך להיות אורגני, וכל הגננים שיש איתם חוזים, חלק מהקלות שבה הם מנקים, את מנקים בברכאות, זה לא מנק, זה שימוש בראונדאפ. ראונדאפ זה חומר נוראי, זה חומר נוראי, אנשים מתים בייצור, במפעל מתים, עוד לפני שזה מגיע, פשוט חומר נוראי. אסור בחוק לשימוש ביתי, אסור למכור אותו לשימוש ביתי, אבל משתמשים בו בשימוש עירוני. אני רוצה לחזור רגע למשהו שהוא אולי נשמע טיפשי או פחות חשוב, אבל בעיניי הוא לא. יש את העניין הזה של הטעם. אני זוכרת בתור ילדה, לפני נגיד 30 שנה, שהמלפפונים, העגבניות, הפירות, היה להם טעם אחר, היה להם טעם טעים. מאז זה איכשהו הלך ונשחק, ופתאום יש עגבניות כאלה דוגמניות, מאוד יפות, מאוד חושניות, אבל נטולות טעם לחלוטין, יש איזה שריד קלו של משהו שהיה פעם. כרגע האדומות זה רגדניות בטן מטורקיה,
שהביאו זה, כן. אבל אם תוכלי, אם תוכלי היום עגבניה אורגנית שגדלה בערבה, או ב... פשוט אין לתאר כמה זה נפלא, אם כי בעניין הזה צריך להיות זהירים, מבחני טעימה, לא בטוח שתרגישי, לא בטוח שתרגישי בחלק מהירקות בהבדל, אבל, אבל אני חושב שלנגוס מלפפון או גזר או לאכול מפירות המטעים של גיא בידיעה, של הדרך שבה הם הגיעו לצלחת שלך, מיד אתה משתפר ועולה פלאים. אני כן הרגשתי הבדל, אפילו בתפוחי אדמה, שזה משהו שחשבתי שאני לא הרגיש כזה הבדל, והמחיר הוא, יש פער גדול מאוד בין תפוח אדמה רגיל לאורגני. תכף נדבר על המחיר. וניסיתי וזה באמת טעים, באמת מרגישים משהו אחר, יש איזה כמו טעם לוואי, אבל הוא לא לוואי, הוא פשוט טעם, שלא קיים בפירות או ירקות שהם גדלו כנראה באדמה שעברה הרבה מאוד סיבובים, ולא טיפלו בה כמו שצריך. אחד הדברים שראינו באורגני בצורה מחקרית כבר היום, כמובן שמדע בעיניי זה כלי, אחד הכלים, זה לא הכלי היחיד, זה שיש כמויות גדולות יותר של סיבים בפירות וירקות אורגניים. אני לא יודע אם זה קשור לטעם, אבל זה בהחלט קשור לבריאות, כי אנחנו יודעים שסיבים בירקות ופירות הם חלק מהעיכול שלנו, מה-well-being של ה... של הפלורה שלנו, מה שנקרא, אז כאילו של המעיים שלנו, וזה היום יודעים בפירוש, מסיבות כאלה ואחרות שלא ניכנס עליהן, שזה יש באורגני יותר. הזכרנו בחצי מילה את המחיר, אז שוב, יש הבדלים במחיר. והשאלה היא, מה עושים עם העובדה הזאת, בעיקר נוכח העובדה שהאוכלוסייה כולה עכשיו... ההכנסה שלה ירדה בין 10% ל-20%, יש אנשים שנמצאים במצוקה, ואנחנו אומרים להם, לכו תקנו אורגני. אז אורגני, יגיד לכם מישהו, זה טוב לצפונבונים העשירים, ואני לא יכול להרשות לעצמי לקנות אורגני, מה נשיב להם? אני אגיד שני דברים בעניין הזה. קודם כל, אנחנו עכשיו באיזושהי יוזמה שדליק הוא שותף בכיר להפוך את ישראל לארץ אורגנית. זה דבר מדהים בעיניי, כי המשמעות היא בריאות ציבור, המשמעות היא סביבה, אי זיהום מקורות מים. תחשבי על הכינרת, שעדיין מקור מים משמעותי לחלק גדול מהאוכלוסייה, שזורמים אליה מעמק החולה, שנים וראונדאפים וזרחנים אורגניים, הכל למאגר מים העיקרי של מי שתייה, כן? של מדינת ישראל. אז המטרה שלנו בפורום הזה, שבימים אלה הופך גם להיות עמותה, זה בעצם להגדיל את השטחים האורגניים בארץ, ואז בעצם מתבצר גם האפקט של הורדת המחיר, כי זה ביצה ותרנגולת, אין מה לעשות. אם יש מעט חקלאות אורגנית בישראל, המחירים עדיין יקרים. אבל אני אתן עוד עצה בעניין הזה, מעבר לעניין הזה שייקח זמן. אנחנו עובדים על זה כמו משוגעים, דליק ושותפינו אחרים, אבל אנחנו, זה ייקח זמן. השיטה בעיניי היא קנייה באמת לפי הצורך. לא שקית גזר, אלא באמת לעשות חשבון. אנחנו זורקים היום 50% מהתוצרת שלנו. ואם תחשבי על ה-50% הזה, במחירים של מחיר, ותקני אורגני, תזמיני מהסל האורגני, שהם דרך אגב, החקלאים האורגניים הראשונים שהתקנו בשיווק ישיר, ואז בקורונה הם באמת ראו ברכה, כי היה להם את הפלטפורמה האינטרנטית הזאת כבר בשיווק ישיר. אבל אם תחשבי על העניין הזה, שאת מזמינה בדיוק, את עושה חשבון מתמטי, כמה גזרים צריכה, וכמה מלפונים, וכמה תפוחים, ואת מזמינה בדיוק מה שאת צריכה, את תוכלי לחסוך להערכתי, סדר גודל של 50%, וכמובן שאת תראי שאת לא תזרקי, אז גם כמובן הפח שלך יהיה, ההתמנה של מדינת ישראל כבר אין לה מקום להתמין, חומרים אורגניים, כאילו פסולת אורגנית, השפעה אורגנית, כל הדברים האלה ביחד ייצרו אימפקט סביבתי מטורף, וגם יפתרו את עניין המחיר, והשילוב של זה ויותר חקלאים אורגניים ויותר ייצור, שאז יש יותר ביקוש, הם ייצרו את העניין הזה שכל האוכלוסייה בסופו של דבר, וזה החזון של כולנו בישראל אורגנית, יוכלו לאכול אורגנית, להיות בריאים, להיות מבסוטים, שהרוח תיכנס מהאדמה לתוך המזון, לתוך הצלחת, לתוך הגוף שלנו, שברור היום שתזונה היא גם משפיעה על מצב הרוח, על המון דברים שקשורים, הכל קשור בהכל, בקיצור. מה מצב הזמן שלנו?
הזמן שלנו, אוי, תראה איזה תזמון. יש לי כבר את תחושת 30 הדקות. כן, וואו, דלי, כזה מקצוען. אז חברות, חברה וחבר, אנחנו נפרדים, ואני מקווה שעשינו משהו ביום המעשים הטובים, הכרנו לאנשים דרך חדשה להיות ניזונים, ודרך חדשה לחיות בהרמוניה עם הטבע, לא להיות אדוניו, כמו שגיא אמר, אלא לחיות איתו בשותפות אמיתית, שאף אחד לא פוגע בשני, להפך. זהו, חברים. תודה רבה, שלומי. תודה רבה לשניכם, ותודה רבה לאורנה יקיר, העורכת שלנו. יום מעשים טובים שמח לכולם. להתראות. להתראות, תמשיכו לעשות טוב.